אשמת הניצול, עלה על גבעול, צופה מן הצד בנקטף, בין שמאל למין שמאל, מחר לאתמול, הותר לפרסום שם נוסף. חוצפה יהודית, למרות השדים, לחיות, לשתות, לאכול, למרות הכל, למרות רכב נשרף, ילד נחטף, צדק, צדק נרדף. לפני כמה שנים התקשרו מהמילואים, שאלו, רוצה להמשיך לעשות? אני יכול להגיד לא. אמרו, כן. אמרתי, לא. קיבלתי פטור, מצאתי דרכים אחרות לעזור. אחרים ממשיכים בלי לעצור, כי אלוהים לא ישמור. ב10 שבועות לפני שבת הקרובה נפלה לי פתאום משמעות המילה חיילים. יש חיילים? יש חיילים קרביים בקרבי שבוחרים הקרבה, ובזכותם, בזכות דם שנקבע, יש לי חיים. אשמת הניצול, עלה על גבעול, צופה מן הצד בנקטף, בין שמאל למין שמאל, מחר לאתמול, הותר לפרסום שם נוסף. לחיות, לשתות, לא יכול להיות שתם עולם ככה סתם בני אדם שסיכנו את עצמם להגן על כולם, להציב לנו גם את הרף. הענף מדמם שרף, ואני מדקלם מול קהל. התופת, אני כולה מוקף, פה אצלי קהל. אני כאן, חי, קורא מהדף, רק שלא יתכמת. הלילה בעזה מישהו יותקף, יחתור למגע, יתאמת. לב מקובצ'ת שיחזור להיות כמו פעם לפני שרוסק. לב שבור או אולי לב שלם, אבל כבר לא דף חלק. קשה לדמיין עוד שורה בו נכתבת למילים, יש משמעות בכלל. אשמת ניצולים, עלים בשלכת, המציג אינו חייל. אברהם, יצחק, יעקב, משה, יוסף, אליהו. איליה, עמית, ידידיה, אחיה, אלמנאו. בן, בני, בנג'י, בנימין, רום, רומן, תובל, ג'מל. כפיר, ארי, לוי, דוב, צבי, יונה, אייל. נועם, דביר, אוריה, ארז, שלמה, סלמן. עדי, עידו, יהודה, נריה, יונתן, ערן, מתן. לירון, אדיר, ינון, יקיר, סרגי, אסצ'לו, שי. גלעד, עומרי, שלב, רועי, ליאב, יונדב, אילי, איתי, גדעון, אביתר, יששכר, ליאל, יהל, אריאל. גיל, אור, מאור, ליאור, הלל, נתנאל. אסיף, אסף, עדן, איתן, תומר, רז, גל. שחר, מנחם, יאיר, יובל. הקריבו הכל למען מכלול, החליטו להיות שומרי סף. בין שמאל למין שמאל, מחר לאתמול, יותר לפרסום שם נוסף. אדם יקום, יפול ולא יקום, ניסה לשחרר שבויות שבויים. מה זה אומר להיות ראויים?